שואלים חוקר מוח שאלות מעניינות. האם אפשר לשדרג את המוח בעזרת תוספים? אני אתחיל ברמה הפילוסופית. אנחנו לא יודעים באמת, כמה שאנחנו לא חוקרים את המוח ואנחנו עושים הרבה דברים, אנחנו לא יודעים באמת איך הדבר הזה עובד. אוקיי, למה מישהו מאוד טוב או יודע לעשות משהו מסוים? יכולים להגיד, כן, האזור הזה פועל קצת יותר, האזור הזה ככה, אבל את המנגנון אנחנו לא באמת יודעים איך זה עובד מאחורי הקלעים. ברגע שאנחנו לא יודעים, אנחנו גם לא נוכל בתור מין אנושי לייצר את התוספים שיגרמו לנו לעשות את זה יותר טוב. יש ניסיונות, נוירולינק של אילון מאסק מנסה לראות האם אתה יכול להשתיל איזשהו תוסף כדי להיות עזר למוח, במקרים מאוד מאוד ספציפיים. יש ניסיונות היום לייצר מודלים שסורקים את המוח בהדמיה התפקודית, ובעצם להשתמש בלמידת מכונה במשין לרנינג, כדי לייצר איזשהו אלגוריתם שבעצם יוכל לעשות בשבילנו עבודות של מוח ספציפי, ואז אפשר לייצר איזשהו תוסף כזה. הדברים מאוד בחיתולים. עם זאת, אנחנו לא יודעים מה הטכנולוגיה תביא לנו, יכול להיות שבסוף מודלי למידה ממוחשבים כאלה ואחרים צריכו לפענח את הדבר הזה איכשהו בעצמם, ואז אפשר יהיה לבנות איזשהו תוסף. מי לא ירצה תוסף? כולם ירצו.